שתיים ושלושים נכנסנו דרך הטרשים בשדה האש והמוקשים של גבעת התחמושת מול בונקרים מבוצרים ומרגמות מאה עשרים מאה וכמה בחורים על גבעת התחמושת. מאז באותו יום השני למלחמה בירושלים, באופק, עובר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת. לחמנו שם מזה שלוש שעות. מתנהל קרב השנים, קטנים, הירדנים נמצאו בעקשנות. זה היה יעד קבוצה הרצועה מפרגילה. בשלב מסוים של המלחמה, שאול ידיע ארבעה חיילים בכלל. אני חושב בכוח של שתי פלוגות. לא ידעתי אחד האחרים, כיוון שהקשר עם דודיק המבין ניתק כבר תמונת הקרב. באותו רגע, חשבתי שכולם נראה. הם התקדמו לאט, הכל היה רגוע. מנגד הנהר וגומם רשרש, פתאום רעם ברק, אחד צעק פצוע. אני כבר בא, ענה לו החובש. עלינו על מוקש, צעק אז הפצוע. אני כאן לצדך, ענה לו החובש. ברד של אש ניתח, ברד כבד קטוע. מעבר לנהר, לגומה הרוחש. ביקש אז הפצוע, עזוב שטויות, ענה לו החובש. תציל את עצמך, ביקש אז הפצוע, אני נשאר איתך, ענה לו החובש. בירושלים שכחה האש לקראת ערב. הכוחות נערכו זה מול זה, וביניהם שטח ההפקר. חטיבת הצנחנים של מוטה גור תכננה את הפריצה למזרח העיר עוד לאותו הלילה. התוכניות הובילו כולן למטרה אחת, להגיע במהירות אל העיר העתיקה. בלילה תקף אחד הכוחות את גבעת התחמושת. ההסתערות על היעד המבוצר, שלא נחשב מרכזי בתוכניות המלחמה, הייתה לקרב הקשה ביותר. 24 לוחמים נפלו באותו הלילה בקרב על גבעת התחמושת. אחרי הקרב, כותרה העיר העתיקה במהירות.